של הרגע הזה מוריי ורבותיי, שכולנו מתאחדים נשמה אחת כלב אחד, ולא נופלים ולא מתייאשים ולא מפחדים משום דבר, שרק הקדוש ברוך הוא עומד עלינו והוא שומר עלינו והוא היה המגן וצינה בעדנו. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. שמע ישראל שישי כאמור נפל אצלנו גרד בנתיבות. אנחנו היינו מתורגלים כבר כדי לצאת מהבית, לא הספקנו לצאת. נאלצנו להיכנס לחדר פנימי, אין לנו חדר פנימי, הסתתרנו בקיר של פרוזדור. היא הייתה הפוגה של 3 שניות בין האזעקה לבין הנפילה. ואז הבן שלי החליט שעכשיו הוא יוצא. ברגע שהוא החליט שהוא יוצא, אני משכתי אותו פנימה. איך שמשכתי אותו פנימה, התחילו לעוף כאן כדורים, זיקוקים. הבית התמלא עשן, הבנו שזה הכי קרוב אלינו, התחלנו לצעוק הצילו ורצנו פנימה. בעלי רץ מבית הכנסת, ראה למטה את הגרד, הבית בלי חלונות, הכל הרס, שבור, עשן מתעמר. הוא חשב חס ושלום שהוא הולך לראות, הוא לא ידע מה הוא הולך לראות. הוא ראה את כל הבלוק בחוץ, אנחנו לא, אז עוד יותר הוא חשש, נכנס בצרחות, פתח את הדלת ונכנס פנימה למרות כל מה שהוא ראה.
תודה לאל, הוא מצא אותנו בריאים ושלמים, הוא לא האמין. כוחות הצלה הגיעו, אף אחד לא האמין שנשארנו בריאים ושלמים, למרות כל הכלים והאש והזכוכיות וכל מה שהתנתן פה. תודה לבורא עולם. קחו אותו הרשב"י הקדוש. התקשרנו לפחות פעמיים בשבוע במשך החודש האחרון והבטיחו לנו שהתפללו עלינו שהגרד לא יזיק לנו. ובאמת אכן זה קרה, הגרד נפל אצלנו ותודה לאל, יצאנו בלי פריטה. ליד הרשב"י נכנס קליע ולא יצא, פשוט הוא לא הרס את התמונה, לא הזיק לתמונה, הוא נשאר, אתה יכול לצלם אותו.